רעיון עם יצחק כץ, המכונה איצ'ה. הרעיון מתקיים בביתו ברמת גן, בתאריך 12 ליוני 2022. איצ'ה, בבקשה. תודה. צהריים טובים. כן, שמי איצ'ה, נגזר מיצחק, ואם אתה שואל אותי מתי נולדתי, נולדתי באמצע מלחמת העולם השנייה, 1943. מאי 1943. איכן? נולדתי בעיר בשם קויבישב, שנקראת על שם חבר של סטלין, קומרד קויבישב. סטלין אמר לו, בואנה, אנחנו פה נמצאים בסמרה, אתה חבר שלי, אנחנו נקרא לעיר הזאת קויבישב, על שמך. כשסטלין הלך, גם הלך השם קויבישב ונשארה סמרה. קויבישב נמצאת, לפי מה שאני יודע, על קצות, על גדות הוולגה, בצפון רוסיה פחות או יותר, ואפשר לומר שבשנת 1943 אני סבלתי בגבורה מחרפת קור ורעב. כל זה, הגענו לרוסיה אחרי שאבא שלי בראשון לספטמבר 1939, כשהם היו עוד גרו בוורשה, ראה שהמסרשמיטים של הגרמנים מפציצים את וורשה דורך הלוך וחזור, הבין שהגרמנים די מין ביזנס, גנב את הטנדר של המעביד שלו ואמר, מי לאדוני אליי, כל המשפחה לקחת קריות, קריב, סמיכות ואודרופ, בואו נברח מפה. הם נדדו בכל רחבי אסיה ואירופה, אפשר לומר, ובסופו של דבר נתקעו בקויבישב. בקויבישב האבא שלי עבד לטובת מכונת המלחמה הרוסית, ושם הוא ישב בבית סוהר 3 שנים, כי הקג"ב ראו אותו, שמעו אותו מקלל את המפתח השוודי במרכאות כפולות הרוסי שנשבר, ואמר, אם זה היה מפתח גרמני לא היה נשבר. שמעו את זה הקג"ב בבית סוהר. ככה סיימנו את מלחמת העולם הראשונה. הרכב המשפחה בשלב הזה ברוסיה היה אחותי הגדולה, מודל 1935, אחותי הגדולה, חנה, אני מודל 43, ומשם, כשעשו ארגון מחדש של כל יבשת אירופה, אסיה, והפליטים נדדו בכל קצווי העולם, הגענו על יד מינכן, לעיירה בשם איינרינג או לכפלד. השתקענו בבית, בניין של 2 קומות, כנראה של חיילים או קצינים גרמניים, שהענישו, מעצמות הברית הענישו את הגרמנים, שיתנו מגורים לפליטים. כפליט, כנער פליט, בין, נאמר, 3-4, שואף ל-5, הייתי די נפחד. היה שם שלג, דובדבנים בפינות הרחוב, והמשפחה החליטה לעלות ארצה. ב-1949 עזבנו את גרמניה ונדדנו דרך המבורג למרסיי, ממרסיי עלינו ארצה. הגענו ארצה לשיכון עולים כזה או אחר, הייתי אומר מעל עולים. ומחש... איפה? אני חושב על יד חיפה. על יד שער עלייה, משהו כזה. והאוניות עצמן היו אוניות שהובילו בקר ותרנגולות. ומחר שהיה לנו, האח של אמא שלי היה עבד בסולל בונה, היה בגריסט, הוא הצליח למצוא במבואות תל אביב, בדרום תל אביב, לא רחוק ממה שהיה לאחר מכן שכונת שפירה, רחוב קיבוץ גלויות, מול בית הקברות המוסלמי, בית ערבי שנראה ערבי, ופלשנו לבית הערבי הזה. לימים הבית הזה נקרא בית ברנר,
כיוון שיוסף חיים ברנר נהרג מול הבית הזה עם קבוצת סופרים, חמשת הסופרים, שכשהם עברו וחיפשו מפלט מהפרעות של הערבים ביפו, הם הגיעו לשם, והם עברו בדיוק מול לוויה ערבית באזור הזה, הערבים התפרעו בהם והרגו את כל החבורה, את כל חמשת הסופרים. אנחנו היינו 3-4 שנים בבית הזה, בית גדול מידות, עם עץ תות ענק ובאר יבשה למטה. הבית נקרא בית ברנר, ולימים כשסללו שם כביש שנקרא כביש קיבוץ גלויות, פינו אותנו לקריית שלום. בקריית שלום גדלתי עד, אפשר לומר, עד גמר כיתה ח', ולמדתי בית ספר, לפני זה בית ספר עממי, בשם בית ספר יעבץ בנווה שאנן. הייתי הולך כל יום, או הלכתי כל יום, כל בוקר, בכיתות א' עד ג', בית ספר דתי, בית ספר יעבץ בנווה שאנן, כ-5 קילומטר הלוך, 5 קילומטר חוזר. היית הולך כל יום 5 קילומטר לבית ספר? כן, הלוך וחזור, וכמו שאנחנו יודעים, מה שלא הורג מחשל. גרסה די ינקותה, בית ספר דתי, אשת חייל ממצא, כל הכללים האלה למדתי שם. בכיתה ג', כשהבאתי בשליש השני מספיק בקושי בחשבון, אבא שלי התלבש עליי, שתי סתירות, לימד אותי חשבון, ובשליש השלישי הבאתי כמעט טוב מאוד. טוב, הגענו לכיתה ד', בכיתה ד' כבר עברתי לבית ספר גבעת השלום, זה בית ספר כללי, הייתי יוצא מהבית עם ברט על הראש, הולך 100 מטר, מסתכל ימינה שמאלה, אף אחד לא רואה, מוריד את הכובע, שם בתיק, לא רוצה שיראו את ההבדל ביני לבין ילדים אחרים, גומר ללמוד, חוזר הביתה, מוציא את הברט מהתיק, שם על הראש. היה ושכחתי, אז או אמא שלי או אבא שלי היו מצליפים בחגורה, כי אני הולך בלי כסדה, יעני בלי ברט. ככה, בכיתה ד' עוד אפיזודה מעניינת, המורה המחנך פנחס, כשראה אותי יושב על יד דינה, שהיא היום אשתי, כיתה ד', גיל 10, אומר לי, פתאום צועק, איצ'ה, תפסיק לבזול הכפייה של דינה, ומאז דבק בי השם איצ'ה. באותה כיתה ד', אמרתי לדינה, בהתגנבות יחידים, שהיא אולי לא יודעת, את הולכת להיות אשתי, אני אוהב אותך, את אוהבת אותי. כתבתי לה את זה על פתק של 4 סנטימטר על 4 סנטימטר, היא קראה את הפתק לגזרים, לא אגיד מה היא אמרה באותה הזדמנות, אבל רקעה ברגל והפתק נעלם. בכיתה זין אומר לי אבא שלי, תקשיב, ילד, אתה ילד שובב, אתה כל הזמן מטפס על העצים, אמא שלך אומרת לך שיהיו לך 6 כמוך, אתה עולה לכיתה ח' בכפר אברהם, בית ספר מקצועי, אתה תהיה חרט או מסגר ותגיד שלום לבית. לא אהבתי את הפינה הזאת, כי זה כמו לעקור נטוע ממקום שהוא צמח בו ומצא חן בעיניו. אני לא יכול להגיד שהייתי ילד יותר מדי אמיץ. בשלב הזה הייתי הולך ברחובות קריית שלום, חושב שכל הזמן רוטפים אחריי רוחות ושדים. המרוצים האלה רטפו אותי עד הצבא. בכיתה ז' התפללתי באיזשהו מקום שמישהו יפר את תוכניותיו של אבי, שהוא הפך להיות למנוח, כיוון שבשלב מסוים הגיע באיזשהו יום 5 אחרי הצהריים שוטר עם קסקט. אני מיד הבנתי שמדובר פה באירוע, ומסתבר שאבי נהרג בתאונת דרכים בדרך לבית ג'וברין, המשאית שלו איבדה את הברקסים, ופה נגמר פרק כפר אברהם ובית ספר מקצועי, ונשארתי במקום. אחותי שהתחילה, גמרה בית ספר ביאליק, למדה בערב בתיכון א', ערב, אמרה אתה תלמוד על חשבוני, והלכתי לתיכון ה'. בתיכון ה' למדתי בחמישית, כשראיתי שאני לא יכול לחיות על חשבון אחותי וגיסי שהתחתנו,
עברתי לעבוד בלשכת המס, וככה ביליתי את השישית לא, את החמישית גמרתי, החלטתי לעבור לתיכון ערב, עירוני ערב א' בביקורי העיתים, ולעבוד בלשכת המס. השישית עברה עליי בנעימים, השליש הראשון הצטיינתי בלימודים, כי מסתבר שהיו הבדלי רמות בין כיתה, בין החמישית לימודי יום לשישית לימודי ערב, ופה זה היה באוכריי, כי תפסתי ביטחון, לא למדתי בשישית, בשליש שני, לא בשלישי, מוצאתי 4 במתמטיקה, 4 בפיזיקה, גם בשליש השלישי אותו דבר, בבחינות מעבר אותו דבר, תפסתי בטלה והלך עליי. כשהחבר'ה התחילו ללמוד בשביעית, הבנתי שאם אני לא עולה לשביעית, כי נגזר עליי לא לעלות לשביעית, שאני חייב איזשהו מפלט. מכאן רצתי לאמא של הדוד שלי, לבת של הדוד שלי, שקראו לה חנה נחמני, לימים דקל, לאמא של ירון דקל אחר כך, וביקשתי שיתלמד אותי מתמטיקה. אמרה לי שהיא תשמח, ביקשתי לדוקטור יגר, שהיה מנהל בית הספר, אמר לי, איך אתה הולך לשביעית, ומה אתה עושה? לא למדת 4 מתמטיקה, 4 פיזיקה, מה אתה כזה גאון? אמרתי, יש לי מורה פרטית. שאל מי? אמרתי, חנה נחמני. אמרה, חנה נחמני? היא תלמידה מצטיינת שלי. אמרתי לו, כן, התלמד למתמטיקה. אמר לי, הבין את המצב? אמר לי, אני אבטר לך על פיזיקה, תביא 5 מתמטיקה, בסוכות אני אעשה לך בחינה, ושלום על ישראל. למדתי אצל בת דתי, לימדה אותי, ולמדתי גם מוזיקה קלאסית באותה הזדמנות, הוצאתי 7 במתמטיקה ועליתי לשביעית. מפה הבנתי שאפשר להתחכם, ואם אני לא אלמד, לא ידע. גמרתי את השמינית, התגייסתי לצבא, הגעתי. וגם אתה התגייסת לצבא? ב-13.8.1961 התגייסתי בקלט לבקום. לאיזה חייל? נתנו לבחור בין גולני, הנדסה קרבית, שריון, תותחנים. מאחר שהייתי פחדן, הכרתי את עצמי כפחדן גדול פרס, אמרתי, למדה איתי מישהי בשם קוסופסקי יהודית, שאחיה היה שרגה לימים בן צבי, אלוף משנה בחיל התותחנים, אמרה לי, אחי בחיל התותחנים, חייל אינטליגנטי, קרבי, רקע אדום, כל מה שאתה צריך, והבנתי שאתה יורה בתותחים 15-20 קילומטר, מתחבר בשוחה, יורה, מתחבר בשומה, נכנס יוצא, נכנס יוצא, לא יורה לך, לא תלך לך אצבע בהנדסה קרבית, אף צלף לא יורה לך בראש, וגם לא תשרף בשום טנק. אמרתי, נמשיך. הגעתי לקלט, מבדקי קצונה עברנו שם, והגעתי ככה לגדוד 404. גדוד 404 נראה בחצור, על יד גדרה, כמו קצה העולם, מקום שכוח אל. הגענו לשם, התחלנו טירונות, טירונות חיר, טירונות במקום, טרטורים, כל מה שאנחנו מכירים, טירונות בג'וברין. המפה שלי היה גודלביץ', שלמה גודלביץ', הגיבור של קלקיליה, קרב קלקיליה, שביצע אש על כוחותינו כשהתגבורות של הירדנים הגיעו אליו, היה גיבור. וככה התגלגלתי לקורס אימון תותחן, והבנתי את כללי הארטילריה. היינו בגדוד 404, אני חושב בגדוד המתנאיה הראשון, גדוד פריסטים, על תותח M3 או משהו כזה, או M1, תותח קצר קנה, 105 מילימטר, טווח 10,800 מטר, ההגבהה 622 אלפיות, הנהג יושב בצד שמאל, אז יש צידוד שמאל אז 15 מעלות, צידוד ימין 30 מעלות, אם צריך צידוד יותר רחב מאלה, עושים צידוד רחב עם המסקום. גדלתי על הפריסט הזה עד שהגעתי אחר כך לקורס מקים, אימון תותחן ועוד רוב קורס צינים. מגיעים ל... איפה עשיתם את הקורס צינים? כפר סירקין, על יד פתח תקווה, כפר סירקין.
אבל היה שם אפשר להתאמן? הכל אפשר היה לעשות. הייתי צטם בקורס, אחרי חודש וחצי, צטם זה צוער תורן מחלקתי. עשינו מסע חוליות למערב בקולר אנטיס, גמרנו את הסיפור, הייתי מקלען וצטם, הייתה לי מחסנית על הגב עם צ'ימידן כזה של משהו כמו 600 כדורים, יריתי את כל ה-600 כדורים שלי ושל החברים שלי המקלענים שאו היה להם תקלה בקנה או שלא החליטו לא לראות, חזרתי עם קנה מלוכלך, מקלען קשה, אנחנו עוברים במסדר, הגענו ב-5 בבוקר חזרה לכפר סירקין, אני עובר בתור צטם יחד עם המדח מיקי שיריונאי שמנמן, עוברים מחדר לחדר, מגיעים לחדר האחרון, בודקים גם אותו, אומר לי המדח, עכשיו תראה לי את הקנה שלך, החליט שיש שם נקודת חלודה, אמר לי יש לך עבירת משמעת, אתה לא מוציא את הצוערים לשיעורים, אתה הולך לשער מפקד בית הספר למשפט. אני מגיע לאביב ברזילאי, אלוף משנה אביב ברזילאי, מפקד בית הספר. הוא אומר לי, אתה בסיטואציה מביכה, יש לך ציונים טובים, ואני עוד לא הבנתי, לא קראתי את המפה כמו שצריך, אם יש לי ציונים טובים וכל זה, למה עושים את זה? רק אחר כך הבנתי שלמעשה זה היה תרגיל של למען יראו ויראו, אתה תעוף, אתה חניך טוב, כולם ידבקו לפאנלים, והם ישיגו את המטרות שלהם. 3 ימים המשכתי ללכת עם הפרוז'קטור ועם הטפות הלבנות, הבנתי שאהבתי מקורס צינים. אמרתי באותו מעמד לאביב ברזילאי שאין ברירה, אני צריך להיות מודח, ואתה מומלץ לקורס הבא. אמרתי לו, המפקד, אני לא בא לקורס הבא ולא שום קורס, אני לא מבין למה זה קורה לי, אין מה לדבר על זה. ובזה נגמר הסיפור, הקטע הזה. הגעתי לגדוד 404, קיבלתי מחלקת טירונים, יותר נכון, כיתת טירונים, נהייתי ממקף. הביטחון העצמי שלי ירד לאפס, אני הייתי עומד מול, עמדתי מול הטירונים, 7 טירונים, 8 טירונים, דפק לי הלב יותר מאשר לאחרון הטירונים שמה. אחרי כמה ימים הבנתי שאין לי מה לחפש שמה, שאומנם אמרתי למפקד בית הספר שאני לא חוזר לקורס, אבל התחלתי לשאוף להגיע לקורס צינים, כי ראיתי שאני יכול לעשות קצת יותר מאשר רק במקף. ועפתי עם עוד אחד שעף כמה ימים, הייתי הראשון בקורס שעף, עף אחרי מישהו בשם בן שלוש, בן שלוש התבשר על ידי השליש, שהוא מועמד לקורס הבא. ואותי לא מוכנים לקבל לקורס, למרות שביקשתי. עשיתי אחד ועוד אחד, רצתי למפקדת כתמר, אמר לי הממק שהיה קצין של רישות, אמר לי, לא רוצים אותך לקבל אותך בקורס. הבנתי שפה משהו פה מתבשל, אולי רוצים להשאיר אותי בגדוד משיקולים אחרים לגמרי של כוח אדם ודברים כאלה. היא ממקף עם שרוך הדרכה ופילסתי לעצמי את הדרך, הגעתי לסירקין, ביקשתי לדבר עם השליש. השליש, ביקשתי ממנו שיפתח לי את התיק, הביא את התיק, שאלתי אותו מה כתוב בתיק, אמר לי שאתה מומלץ לקורס הבא. אמרתי לו, אם כך הבנתי שבצהל אני יודע, אני אמנם חייל צעיר, שיש 2 שיטות לעשות מסלולים, או דוחפים או מושכים. לדחוף אותי, לא דוחבים אותי, אני מבקש שתמשוך אותי. הגעתי לגדוד, פוגש אותי לאון השליש, אמר לי, כצלה, סידרתי לך זימון לקורס צינים. הבנתי כבר מה המשמעות סידרתי לך זימון לקורס צינים, אכן חזרתי לקורס, גמרתי אותו כמו שצריך, וכשהגעתי לגדוד, לגדוד 404 בתור סגם, גמרתי אותו את החשבון, עד תום. עד כאן הפרק הזה. הועיל בך... השתחררת מתי? הייתי צריך להשלים חצי שנת שירות, כיוון שהחסרתי
כמה זה? השתחררתי באוגוסט 64. אוגוסט 64 השתחררתי, הייתה לי דילמה אם לחתום קבע או לא. התייעצתי עם עצמי, התייעצתי עם מי שרציתי להשיג את... הבנתי שדינה אין סיכוי שאם אני מתחתן עם ירוק זית, היא גם תתחתן איתי. הבנתי שאם אני רוצה קריירה צבאית, אני צריך לעשות את זה במילואים ובצבא עצמו. אין לי מה לחתום קבע. התייעצתי עם אברהם בר דוד, שהיה אז אחד המסולים בגדוד, והוא סיפר לי שהוא חתום קבע והילדים שלו לא מכירים אותו, הגן לא מכיר אותו, בית הספר לא מכיר אותו, וזה עבדות, לחתום קבע זה סוג מסוים של חיים. טוב, החלטתי שאני אעשה את הקריירה שלי במילואים, ואכן כך היה. במילואים קיבלתי ישר בגדוד, לפני זה סיימתי את התפקיד כקצין עמדת תותחים קאט, שזה למעשה מקביל, אפשר לומר למפקד פלוגה, אתה אחראי על החיים, על ההווי היומיומי של ארבעה תותחים, על צוותיהם והכל. מפה התחיל התקופה של, אפשר לומר, מילואים, והגעתי לגדוד 829, שלימים הוא כונה האזח שלו, עוד זיהוי וחבירה, שוקו. בגדוד הזה המשכתי להיות קאט, והתחרתי עם עוד שני קאטים, תמיד השתדלתי להיות הסוללה הפורסת ראשונה, סוללת הציר, תותח הציר, הכל, כדי להיות הכי טוב. למה? כי זו הייתה לי אמביציה כזאת. הגענו למלחמת ששת הימים, בחמישי ביוני 67. היית גם מגויס בקופת ההמתנה? כן, שבועיים, שלושה הייתי מגויס בקופת ההמתנה בדרום, ונענו כל הזמן על הכביש למצפה רמון, וכל אלה דרומה, עד ניצנה בחזרה, ונוסעים הלוך עם אורות, חוזרים בלי אורות. היה לכם את הכלים עם סובת שרמן? כן, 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 לא, זה מה שהיה, היה הפריסטים, לא. עשינו הסבה ל-AMX. AMX, אני חושב, AMX 30, או 13 היה, אני חושב, הטנק AMX 13, וקראו לזה ארגזי קרח. הטווח שלהם היה 15 קילומטר 400, היגוי יבש, מסתובב, היה יופי של כלי, אבל הוא כנראה נדלק בקלות. המלחמה, עשינו את המלחמה כמו שצריך. אצל מי הייתה? אצל אריק? אצל מי? לא. היינו בגזרה המרכזית, ולמעשה היינו בסיוע ישיר לחטיבה 7. חטיבה 7 עבדה בציר הצפוני, גם התפצלה לשני חלקים, ציר צפוני ומרכזי קצת. כשהגענו לביר גבגפה, מדי פעם הייתי מקבל, הסמגד היה בן עמי כהן, כשהייתי צריך לפרוס פריסה קדמית, היה על הנקודת ציון לכיוון מסוים, צועק, שוחטים את החבר'ה, תנוע, תתגבר על כל המכשולים ותרוץ. כשהגענו לביר גבגפה, ציין איזה נקודת ציון מסוימת שהסתבר שזה היה, לפי מה שהבנתי, המערב ששמי קפלן נפל לתוכו ונהרג שמה. רצתי עם הזחלם בראש וארבעת הטנקים אחריי, כדי שנעוד במהירות. גדוד טנקים כבד, פטונים היה לפניי. הודעתי למגד, לסמגד יותר נכון, שטנקים לפניי, כבדים לפניי. אמר, אני אפנה אותם. דקה אחרי זה, כמו מניפה, הם התפזרו לשני צידי הכביש, חוץ מהאחרון. בשבילי, אם זה גדוד טנקים או טנק אחד, זה היה אותו דבר. אמרתי לנהג, רוץ קדימה, תצמד לתחת של הפטון הזה המפויח בעשן מאחורנית במנוע. הגעתי מטר מהטומט, עליתי על האף של הזחלם, לקחתי דגל, שרקתי לו לטנקיסט הזה שיזוז מהציר. הוא משך בכתפיים, לא רוצה, לא רוצה. הצבעתי לו עם הדגל ואמרתי לו, החברים שלך עברו כולם, אני חייב לנוע. ראיתי שהוא לא זז.
הגענו לגבעה למעלה, לאט לאט, אמרתי, אני אקפוץ מהכנף של הזחלם ימינה, הלכתי 2 מטר, עליתי על הכנף של הזחלם, הרגל שלי נתפסה ברשת הסוואה, ובעוד 30 דקות אני אהיה עם הראש מתחת לגלגל. הבנתי שאם אני אשאר ככה, הלך עליי, ניארתי את הרגל, הרגל לא הייתה מוכנה ללחיתה, פיטלתי אותה על הקרקע, והייתי כמו חומת כזה שהלך לו הזנב. הסתובבתי סביב עצמי ברוח בדיונה של יד הביר גפגפה. החברים שלי, החיילים, תמיד ראו אותי קופץ מהזחל ורץ, פתאום לא ראו אותי. הזחלם המשיך לנו, הטנק ירד מהכביש, ראו שאני שחרר פצוע, העלו אותי למעלה, נתתי פקודה לזחלם להמשיך לנסוע על הכביש, והגעתי לנקודת ציון איכשהו בשכיבה בזחלם, הפעלתי את הארטילריה, ומפה דאגתי שלא יפנו אותי, פירקתי ארגז תחמושת, לקחתי 2 ברזלים, 2 מוטות, 2 קרשים, קשרתי חבל לברך, התוצאה של הפציעה הייתה מניסקוס. ככה גמרתי את הקרב הזה, והגעתי לבית חולים אשקלון. זה היה סוף מלחמת ששת הימים, הגעתי עם גבס, ועד היום אני סובל מזה, אבל לא ביקשתי כפלמד ולא בטיח. האם נטלת חלק במלחמת ההתשה, בתור מילואיניק? במלחמת ההתשה עשיתי, אם הגדוד חזר להיות, מאחר שהחזירו את ה-MX'ים, חזר לגדוד פריסטים, ואין גזרה שלא הייתי בה, החל מחוות מוסא אל-עלמי בדוקרב ארטילרי עם הירדנים בבקעה, במבצע בוקסר בתעלה, ובימי קרב ברמת הגולן. השתפשפתי כמובן ביכולות של הארטילריה, המסלול האחורי והכל, והגעתי לסמגד שלי ואמרתי לו משהו כמו, עד מתי רשעים יעלוזו? קרי, אני טוב בתור קעת, אני לא מתאים לי להיות פקוד של המסול הזה, בלי נזכיר שמות, אני רוצה להתקדם. אמר לי, בסדר, אתה תהיה מסול בגדוד, תגיד שלום לסוללה, ובימי הקרב של רמת הגולן הייתי הקשה שתל השכה. התגלה לי עולם חדש של מסלול קדמי, אני יודע בדיוק מה יכול המסלול האחורי לעשות, אני עכשיו התקדמתי למסלול הקדמי והייתי אחראי למעלה מהחרמון, איזה 100 קילומטר עד הדרום. עד אופי 7 שם. עד למטה, עד מקשימים ועד חמת גדר אפילו. הייתי עושה סיורים, מסלולים, הכרתי את רמת הגולן כמעט כמו את כף ידי. אלא מה? הייתה בעיה אחרת. הקעת שהיה כפוף לי, ועדיין היה אז מסב שיש היררכיה, מסול הוא מפקד הסוללה, אבל הוא לא יושב בסוללה, הוא יושב במסתייע, והוא מהווה העיניים של הסוללה, והקעת הוא למעשה מפקד אליהם, ואתה מפקד על הקעת. הקעת היה כזה סרבן וקשה, שאמרתי, לא מתאים לי המצב הזה, אני רוצה לחזור להיות קעת, ולא יכול להיות פקד על אחד כזה. אמר לי הסמגד אז, כצל'ה, אי אפשר ככה לזגזג, אתה לא יכול לחזור עכשיו ממסול לקעת, אתה כבר מסלול הקדמי, בוא תהיה קמב"ץ מפקדת סיוע. כמו הסמגד של המגד במסלול הקדמי. ופה התחיל דרך כוכבי. למדתי את המסלול הקדמי, ביקשתי ללכת לקורס מתקדם, שזה קורס מסכים, ואנחנו כבר ההתשה נגמרת, מתחילה בעיקר הסיפור בסיני. עוד אנו מדברים, ויום כיפור הגיע. יום כיפור הגיע. היית כבר נשוי ביום כיפור? אני התחתנתי ב-1969, במלחמת יום כיפור, אני נשוי עם 2 ילדים. אוקיי, איפה היית ביום כיפור? בוא נהיה... יום כיפור, בית דרס, הגדוד מתגייס. היית בבית? גייסו אותך בבית? כן. אוקיי.
לא יודע איך הגעתי לבית הרס, הגענו לבית הרס, חטיבה 217, המהומה הרבה, ואני מתבשר שהגדוד, גדוד 829, נחצה לשניים. המסלול הקדמי הולך עם נת כניר, יותר נכון, הגדוד, ההרדבר, השרשראות, הכל עולה לרמת הגולן. למה? כי רמת הגולן זה תא שטח קטן, טווח הפריסטים 10-800, זה לא בא לידי ביטוי ברמת בסיני, יכול לבוא לידי ביטוי מלא ברמת הגולן. הגדוד עלה על שחלים צפונה. מבית הרס, עד רמת הגולן. יומיים. שלושה אפילו, יומיים שלושה. לא היה לי שום מושג מה עושה הגדוד. רמי אדר היה המגד, אומר לי, כצלה, תקשיב, אני עולה עם נת כניר והחלוץ של הגדוד לרובני, בלוזה, כאן תרה, אתה מגבש ואוסף את הקשיים, ממלא את השחלים במנות קרב, ארגזי פעולה, כל טוב הארץ, ויוצא מה שיותר מהר לסיני. אתה לא עובר את נחל ים בלי ליצור איתי קשר, כי יש גדודי קומנדו בדרך, ואם תפלו לנו בדרך, לא עשינו כלום. ככה עשינו, עשיתי כמיטב יכולתי, הדלה, לאסוף את הכל, לקח קצת זמן, והתחלנו לנסוע מערבה. הגענו לנחל ים לפנות ערב, אני מרים על חוט, אני שומע בקשר יורים, מאומת אלוהים, אני מבין שהם נתקלו, הבנתי שזה קשה, כל המסלול תקוע קשה, ומה שמסתבר זה שהגדוד עלה על מערב קומנדו, כאשר המערב קומנדו התקיל אותם, אני חושב בין רומני לבלוזה, משהו כזה, ופתח באש על הטנקים עוד כשהם היו למעלה, חלק הצליחו לרדת, חלק לא, סיפורי הגבורה של יצחק בריק נודעו לי רק אחר כך שם, ואני מגיע בבוקר, בבוקר יום שני אם אני לא טועה, כי אי אפשר היה להגיע ביום ראשון בבוקר, ציר כרטיסן, מה שנקרא ציר חתם, ואני פוגש את המגד שלי רמי אדר, שתמיד היה עליז וטוב לב עם בדיחות והכל, הפנים שלו כשולמי הגדרה, אבל בחפוי ראש, רמי מה קרה? מה הולך? תשמע, אנחנו פה, המצרים פה, הם כבר צלחו, הם עברו. תגיד לי, מה זה האורות האלה שאני רואה פה? הוא אומר לי, זה סגרים. אם זה פוגע לך באזור הראש, זה מוציא לך עין. אמרתי, וואי, טוב, נזהר. ואני מגלה תופעה מוזרה שהקשיים היו פרוסים בגזרה הצפונית, באזור קנטרה, והסביבה מבקשים מקצעות סיוע. רמי אדר מקצה יחידות מהזה, אבל הוא לא גומר את ההקצאה. הוא היה אומר, שוקו 2-2, כאן שוקו 1, 2-2, כאן 1 לרשותך, ולא גומר כמה, ולא אומר כמה, ולא אומר מי. אני לוחש לו כמו בהבימה, לרשותך פרסום, לרשותך קצה, ועם 20 לקנה עם זה, ולאט לאט אני מבין שמשהו השתבש לו בדיבורית, בקוגניטיביות, לא הבנתי עוד מה זה. אחרי כמה דקות הוא אומר לי, תראה, אתה היועץ הארטילרי שלי, ואני אומר לעצמי, מה זה אני היועץ הארטילרי שלו? אני סרן צעיר, הוא סגן אלוף ותיק, אני היועץ הארטילרי שלו, טוב, אני היועץ הארטילרי שלך. כמה דקות אחרי זה, לקחתי את המייק והפכתי להיות המסך. כי ראיתי שאין טעם שאני אגיד לו והוא יגיד הלאה, וכן הלאה. החלפנו מבטים, הוא הבין שאני מבין, לא היה צריך לדבר כלום, וגם הוא לא הבין מה קרה לו. אני הבנתי בדיעבד שתותחנים לא רגילים להיות תחת אש צולבת, תחת נקל. וכשנקל פוגש את הדפנות של הזחלם ועושה טיק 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 כמו גשם ויורד, לא מתאים, אז הוא לא יודע מה לעשות עם זה. ואם פתאום יש איזה רענת או משהו כזה, עוד פחות נעים. טוב, וזה נגמר הקטע הזה. מפה עשינו את המסלול קרבות עם החטיבה של נת כניר, רוחן ג'אי, עם כל ההתקפות. הגעתם לגדה המערבית של התעלה? הגענו עד לגדה המערבית. זמרת המלחמות יפה ירקוני באה לשיר לנו שירי מלחמה, וחצינו בדבר סואר,
אזור דברסוואר, פעיד, את התעלה, יחד עם החטיבה. חטיבה 217, מסתבר, הייתה החטיבה, הטנקים הראשונה שהגיעה לתעלה. לא ידעתי שאסף יגורי הלך בשבי ביום השני או השלישי של המלחמה. לא החלפתי מילה עם כתב בשם משה שחורי, שהיה בטנק של ילין בגדוד 113. לא ידעתי שאסף יגורי נפל בשבי מול הפרדן בקרבות. היה קשה מאוד כל הסיפור הזה. והיה חסר לנו גם קמן בשם סולי אנג'ל, שהגיע אחרי שרץ אחרינו, הגיע לרמת הגולן, חיפש את הגדוד, שמע שהגדוד ברמת הגולן, אמרו לו כן, אבל הקישור נמצא בסיני, רץ אחרינו לסיני, והגיע בדיוק כשזמרת המלחמות שרה. הקטע... אם חברים שלך אישיים מהארטילריה נהרגו, אנשים שהכר אותם? כן. זה התחיל בקובי לינדנבאום, קובי לב, שבישר לי בציר מאדים שהוא נפצע ברגל בירי נקל, והוא הולך לפינוי, אמר לו קובי, ניצלת, הבנתי כבר שפה יהיה קשה מאוד לצאת בחיים, וכל מיני בחיים. את אסף יגורי החליף מישהו בשם מולה הרמתי, שקיבל פיקוד על גדוד 113, ואת קובי לינדנבאום, הקשה, החליף, החליף, כן חשוב, החליף, היה אחר כך אלוף משנה בחיל התותחנים, אבי השולף, והוא גם נפצע, כשמולה הרמתי נהרג, וקצין הקשר שלו נהרג איתו, הוא נפצע, ופונה גם הוא. איך קראו לו? כל פעם בורח לי השם. חצינו את התעלה, עלינו לג'ניפה, פתחנו באש, ירינו בכל המקומות, הכל היה בסדר גמור. נענו בעקבות המחת כל הזמן, שהיה עוד במופת למעשה גבורה. היה כל פעם אומר, תחנות תלה כאן תלה, כולם רצו אחריו. בדרך נהרגו לא מעט גם קשיים וגם מ"פים. המ"פ מנדי בגדוד 113 נהרג בצומת צח וכן הלאה. כשהגענו לקילומטר ה-101, לא רחוק מהקילומטר ה-101, עלה גדוד 113 לאדום פרח 5121. עד היום חקוק במוחי השם והמספר. 4 לפנות בוקר, אנחנו ישנים שנת ישרים, מקבלים פתאום צעקות, הלם, מטרת סוללה. מסתבר שהקשה של גדוד 113, שהחליף את הקשה הקודם שנהרג בכוח בננה של בחיץ החקלאי, יגאל שפירא, וקיבל מינוי. עכשיו, הקשה הזה, אלי מזרחי, ש... קיבל מינוי ממני להיות הקשה של גדוד 113, פגשתי אותו בצומת מאדים ואמרתי לו, תקשיב, אתה פה נכנס לדרך כמעט ללא מוצא. הקשה הקודם, קובי לב מקיבוץ על יד הרצליה, איך נקרא הקיבוץ הזה? גליל ים. גליל ים, נפצע, הוא היה טירון שלי בעבר. הקשה, אבי אלרון, נפצע, גם כן, תשמור על התחת שלך, כי אם אתה תיפצע, זה עסק ביש, תיזהר. אמר, בסדר, ונזהר כמה שיכולה להיזהר. ואז אני שומע בלילה, 4 לפנות בוקר, מטרת סוללה. מה מסתבר?
שכמובן שכל מה שהיה שם לא היה ברור, אבל הקצינו לטובתו מיד סוללה שנקרא אז פרסום. ו... כמה זה סוללה? שלושה קינים? ארבעה. ארבעה. אני, פרסום הייתה גדוד רוחב 155 מילימטר. זה הגדוד הכי מודרני, הכי מתקדם שהיה באותה תקופה. והוא ביקש שהגדוד הזה, הסוללה שירה, תירה פגז תאורה. עד שהם התחילו להתארגן וזה, לא הוציאו אש, ראה שזה ככה, אמר אוקיי, עזוב תאורה, תירה פגז זרחן. ירה זרחן בתוך גל ההסתערות הראשון של חטיבת החרמש שעלתה על גדוד הטנקים, על פלוגת הטנקים של... זה היה מישקה, פלוגה מישקה של, של יצחק בריק. הטנקים היו למעלה על הגבעה, לא הייתה להם על הטל למעשה, על הפרח, לא היה להם הנמחה, הם לא יכלו להתגונן, אלא אם כן הם ירדו למטה. אבל הפגז הראשון שנפל בתוך מרכז ההסתערות, זרחן, הרג אותם. מיד אחרי זה פתחה הסוללה, עם, כשהבחור, הקשה שלהם, אלי מזרחי, הפעיל מתח של, נקרא לזה סלט, נפיץ, זרחן, תאורה, לתוך מרכזי ההסתערות. ואז הם ראו סוף סוף שגם פה המצרים יודעים איך להסתובב, לזרוק את הנעליים ולברוח. הם חזרו בחזרה וכולם, וליהודים הייתה שמחה וססון. ואפשר לומר בשקט שהצלנו אותם בקטע הזה. אפשר לומר שהבוקה והמבוקה הייתה די מוזרה. למשל, אני לא מדבר רק על התותחנים, כי אני לא הייתי בתוך התותחנים, הייתי בתוך מסגרת השריון. אתה היית עם השריון. כן. התותחנים תפקדו. אני הפעלתי את התותחנים, ידעתי את הלך הקרב של התותחנים, את הלך הרוח של התותחנים, ידעתי למה לצפות מהם, ותוצאה מכך הייתי אחד מהם ומבין אותם. האם התותחנים והשריון עבדו בסדר זה עם זה? אפשר לומר שכן. היה... אבל לא רק. זאת אומרת, אני הבנתי שאנחנו צריכים, חוץ מהתותחנים האלה, עוד כוח. עכשיו, הועיל והייתי, היה לי יתרון מסוים, כי הייתי גם קשה, וגם היה לי ניסיון בהפעלת מטוסים. קשה, בזמנו, היה גם קצין סיוע אוויר. זאת אומרת, אני הבנתי מהר מאוד שהארטילריה המעופפת הזאת, אלה דברים מצוינים, שאם תדע להפעיל אותם כמו שצריך, אתה תפיק את הכל. עכשיו, לכוון ארטילריה זה באופן עקרוני, ביחס לזוויות מסוימות, עם יותר או פחות, ימינה ושמאלה. כשאתה מכוון מטוס, אתה לא יודע איפה הוא נמצא. אתה לא יכול להגיד לו ימינה, שמאלה, יותר או פחות. אתה יכול להגיד לו אוברשוט, אנדרשוט. אתה יכול להגיד לו מזרחה, מערבה, צפונה, דרומה. אחרת אתה, הוא לא יפגע בשום דבר, אתה לא יודע ביחס למה. כדי להיות קצין סיוע אווירי, אתה צריך בתור... קורס. לא, לא, אני עברתי קורס. אני עברתי קורס עוד בגדוד 404, כשהייתי קאט, עברתי קורס סיוע אוויר, והבנתי לא רק את זה, הבנתי שגם עם הארטילריה אתה מדבר בנחת, בדוק חימוש, בדוק זה, בדוק נתונים, מה בדוק? הטייסים, יש להם זמן קצוב. ואז גיליתי שאם אני, כשהתייצב אצלי זוג או רביעייה ויגידו לי שוקו כאן לחם, איך נשמע? ואני אגיד לו היטב עבור, זה לא מתאים. אם אני אענה לו חמש, הוא יחשוב שאני כחול. אם הוא יחשוב שאני כחול, אני מסודר. כי אז הוא יכול לסמוך עליי, ככה אני מברבר. אז זה התאפיין איתי גם במלחמת יום הכיפורים, כשהייתי קב"ס בפקד סיוע, ידי הייתה בכל וכל יד כל הייתה בי. זאת אומרת שבמלחמה עבדת גם מול מטוסים. כן, הכל. לא רק עבדתי, גם הפעלתי את הקשיים, נכנסתי לרשתות שלהם, וכשראיתי שהקשה שקיבל אוויר, רביעייה או זוג, ווטורים או אחרים, מתברבר איתם, לקחתי להם את היחידות. לקחתי את המטוסים ואמרתי, לחם עצור, אני ממשיך איתך. אחר כך כעסו עליי, למה לקחתי להם את המטוסים? אמרתי, אם הייתם להפעיל, לא הייתי לוקח לכם.
אבל זה, זה לא עובד ככה. זהו. עכשיו, כמה זמן הייתם מגויס? מתי נגמרה עבורך המלחמה? 6 חודשים, 180 ומשהו ימים. עד יום העצמאות פחות. כן, אחר כך הבאנו, הייתה שם אווירה של, נקרא לזה, חברות בתוך השריון, בתוך הזה. ו... כמה שנים אחרי מלחמת יום כיפור עוד עשית מילואים? הרבה שנים. כן. הגעת בסוף לאיזה תפקיד? רגע. Okay. הייתי אחר כך, המשכתי להיות קמב"ץ בכלא סיוע, ורמי אדר, המג"ד שלי, אמר לי, תשמע, אני הולך להיות פקד על גדוד תותחנים, ארוך טווח, שיש שם איזושהי בעיית משמעת, אתה הולך להיות סמג"ד. אמרתי לו, לא מתאים לי, אני מוכן להיות סמג"ד שלך באשו המים, אבל לא יותר מזה. תעצור כאן. אמר לי, אז איך תהיה מג"ד אם לא תהיה סמג"ד? איך תהיה... אמרתי, מג"ד? על מה אתה מדבר? רמי, הם כבד פה וכבד לשון אנוכי, איך אני אהיה מג"ד? בזה נגמר הסיפור הזה, רמי הלך למקום אחר, ועוברות שנתיים, קורא לי אברהם בר דוד, כתמר בפועל, הוא היה מטאפ צפון במלחמת יום הכיפורים, מטאפ זה מפקד תותחנים פיקודי, הוא קרא לי, הכיר אותי היטב, גם הוא זה שהמליץ לי לא לחתום קבע בגלל המשפחתיות והכל, הוא אומר לי, קצלה, זה לוקסוס יותר מדי גדול, שאתה קמב"ץ מפקדת סיוע רב סרן נשאר בתפקיד הזה. אתה הולך להיות מג"ד. אמרתי לו, אני פתחתי משרד רואי חשבון לפני חודשיים, זה כמו שאתה אומר לי, תקח, תשפוך את התינוק עם המים. אני לא יכול להיות מג"ד עכשיו. לא בא. אז הוא אומר, אז מה אנחנו עושים? אמרתי לו, תקשיב, איך עברת שאני יכול להיות מג"ד? אבל אמרתי לך שאני לא יכול להיות מג"ד גם כי לא הייתי סמג"ד. אז הוא אומר לי, קצלי, אתה לא צריך להיות סמג"ד בשביל להיות מג"ד. בשביל להיות מג"ד, בשביל להיות סמג"ד, אני גם יכול להיות אקס-מג"ד. כי מג"ד היום זה הפרדת הקישור. המג"ד הוא למעשה המפקד על הגדוד, אבל הוא נמצא עם המסתייע. ויש לי את הרקע הקרבי ואת הניסיון הקרבי דווקא כמסך שהוא אקס-מג"ד. אז בוא, אני אהיה אקס-מג"ד. אמר, בסדר. ומינה אותי להיות מסך מפקדת הסיוע של חטיבה 211, חטיבת טנקים בחטיבת ישי. ישי, יחידת שומרי ירושלים. שם קיבלתי מינוי להיות מסך של חיים ברק, גדוד פטוני וכל מיני זה. אחרי זה החליף אותו קובי בנטל, מנחתו עדן, ואחרי זה הגעתי לאלי גבע. אלי גבע היה הצעיר שבין שלושת המח"טים, מבריק שביניהם, ואני חשבתי שהוא הולך להיות רמטכ"ל. אנחנו מדברים כבר אולי על מלחמת לבנון הראשונה. נכון, נכון, זה היה הקריירה. אוקיי, פורצת מלחמת לבנון הראשונה, אני מכיר את אלי גבע רק בצפון, מתייצב אצלו, ותפקדנו יפה. עד שקרה מה שקרה איתו. ומה שראיתי זה את התופעה הבאה. אלי גבע כל הזמן זקוף בצריח, והסמח"ט והקצין האג"ם לא רואה אותם בכלל. לימים הסתבר שהם השמיצו אותו, ואני לא הבנתי על מאיזה סיבה. ראיתי מח"ט אמיץ לב, מפקד בצורה לא רגילה על כל המסגרות והיחידות. כשהסתיים תקופת המילואים שמה, שחררו את כולם ב-14 ביולי, נפרדתי מאלי גבע. אמרתי לו, איך אתה נכנס עכשיו לבירות? כי תכנו כל הזמן, ניכנס לבירות, איך ניכנס לבירות, אל עוזאי, כל מיני פינות אחרות. אמרתי לו, תקשיב, אני עם פקל, נשק, קסדה, הכל בבית, מחכה לקריאה. אתה שולח לי מסוק, אתה שולח לי מטוס, אתה שולח לי ג'יפ, אתה שולח לי, אני אבוא ברגל, אני נכנס איתך לאן שצריך. אוקיי, אני קורא בעיתונים שמתפתחים כל מיני דברים מול ביירות. אני מצלצל אליו הביתה, רוצה לדבר עם אראלה,
שואל אותה מה היא שמעה על, אם היא שמעה משהו על אלי גבע, אומרת מה? הוא בבית עכשיו. ואז גיליתי שאלי גבע בבית, צלצלתי אליו אחר כך כי הוא ישן, הגעתי אליו הביתה, אומר לי, מספר לי את הסיפור שלו, שרפול לא מוכן שהוא יחזור לחטיבה. אמרתי לו, מה זאת אומרת? לא מוכן שתחזור לחטיבה. אני אמרתי, הוא אומר למחת, למפקד העובדה ומנחם עינן, שאני מבקש להיכנס עם נכנסים לביירות בראש כוח החילוץ. אמרתי לו, תגיד לי, אלי, אתה השתגעת? מה זה בראש כוח החילוץ? זה קורט מרשל. אתה למעשה מסרב פקודה. מה, קולונל ישראלי? מה יגידו בגת? אוקיי. השתחררתי מכל שירותי. לא, עוד לא השתחררתי. סיימתי את הקטע עם אלי גבע, כשהבנתי שהוא נחרץ מה שנחרץ, אני רק הרגעתי אותו ואמרתי לו, תקשיב, אמנם אני נשמור על קשר, תבוא, יש לנו 5 o'clock או משהו כזה, הוא אומר, תגיד לי, השתגעת? יזרקו עליך האבנים. אמרתי לו, אלי, תקשיב, אתה לא הפסקת להיות מחד שלי, והאבנים גם זרקו על ירמיהו ועל ישעיהו לפני 2000 שנה. אין נביא בעירו, אתה נביא, בשבילי אתה נביא. זהו, נגמר הסיפור הזה. אם אני לא טועה, אמנון ליפקין שחק התמנה להיות מפקד האוגדה של 162. הוא פיזר את כל מפקדת החטיבה 211, כי לא ידעו מי טובת, מי נגד, מי זה, ופיזר את כולם, כולל את המסך. אני נשארתי ללא תפקיד, מקבל פתאום טלפון מזרניצקי יצחק, שהיה המגד שהחליף את רמי אדר. הוא קיבל להיות מפקד סיוע אוגדתי של אוגדה 720, כאשר אני הייתי אז, נדמה לי, לא, אוקיי. הוא קיבל את התפקיד של מפקד סיוע אוגדתי, קורא לי זרניצקי ואומר לי, אני מחפש רמת למפקד הסיוע. אמרתי לו, אין בעיה, אני אשמח להיות רמת שלך, יש לי רק בקשה אחת, אני לא רוצה להגיד לך תנאי, אני אהיה רמת, זה כמו סגן, תן לי מרחב תימום, תן לי מרחב, תן לי ספייס, שאני אוכל למלא את התפקיד שלי כמו סרומן, שום בעיה, וככה היה. קיבלתי ממנו ציונים לשבח על התפקוד ועל הכל, וידידות עד תום. זהו, בזה נגמר הסיפור. אחרי שנגמר הסיפור הזה, זרניצקי סיים תפקיד מפקד סיוע אוגדתי, הגיע מפקד סיוע אוגדתי חדש בשם שץ מילר. לא כל כך התלהבתי מהביצועים שלו, לימדתי אותו איך, מה צריך לעשות מפקד סיוע אוגדתי. הוא לא יכול לשבת בווגוניר של מפקד האוגדה, הוא צריך כלי משלו, תפקד משלו, ומקסימום שיקשור את הכלי שלו לטמבון של מפקד האוגדה, ואז הוא ימצא את עצמו כל הזמן. עבר זמן, שץ מילר נפרד, והמשכתי להיות רמת. מפקד האוגדה אחר כך, באותו זמן, היה כבר גבי אופיר. גבי אופיר אומר לי שבפברואר, ביום העצמאות הקרוב, אתה הולך להיות מפקד הסיוע האוגדתי פה, ואתה תקבל דרגה. מה שקרה זה, גבי אופיר, שהיה במחאות כפולות או בלעדיהם, הסוס שלי, הסוס לקה בגבו, נשבר לו הגב, פונה לבית חולים תל השומר, מתל השומר הוא החלים והוא זעק להיות פקד אוגדת לבנון, ואני את התפקיד שלי להיות פקד סיוע אוגדתי סיימתי, מישהו, פקד ה... היית אמור לקבל דרגת אלוף משנה. כן, פקד האוגדה היה לו את הסוס שלו, הוא מינה מישהו אחר, לתפקיד הזה לא הכרתי אותו, בזה נגמרה הקריירה, לא הסכמתי להיות לא רמת שלו, לא סגן שלו, הבנתי שרק ישחקו איתי. זהו. עם האזרחיים, כמובן שהתפניתי לתפקיד משרד רואי חשבון. משרד רואי חשבון כבר הקמתי ב-1975, ואת כל השירות הצבאי והאזרחי ליוויתי אחד
בשני, כששני התפקידים היו מהולים אחד בשני. ילדים, נכדים. יש לך ילדים גם? יש שני ילדים, בן ובת. הבן שלי בהייטק, הבת שלי שכנעתי אותה ללמוד ראיית חשבון, אחרי שהיא רצה ללמוד ארכיטקטורה ועיצוב פנים. הבת שלי התחברה, היא הייתה דרך אגב רלשית של אבי אלרון, אותו אבי אלרון שנפצע ביום כיפור אצלי, והיא התחתנה עם טייס הליקופטרים אפאצ'י. הם, יש להם שלושה ילדים, לבן שלי שלושה ילדים, והבת שלי, שהיא דור המשך מבחינת תפקיד של רואי חשבון במשרד רואי החשבון שלי, היא היום מובילה את המשרד ומנהלת אותו. גדל לי נכד שהייתה לו אמביציה להיות טייס כמו אבא שלו, והוא היום, יותר נכון, סיים קורס טייס בדצמבר 2021, זאת אומרת, לפני כמה חודשים, מגמת מסוקים. הוא קצת התבאס בהתחלה, אבל הוא לאט לאט הבין שמסוקים זה לא פחות חשוב ולא פחות טוב ממטוסי קרב, ומאספקטים מסוימים לפעמים אפילו יותר טוב, ומסתבר שיש בחיל האוויר דבר שנקרא משפיע. קוראים לזה שמחה של 138, מה שהיה פעם, קוראים לו אליעזר שקדי, עשה נועל שטייסים מתבקשים לקראת סוף השירות להצביע, לבחור את המשפיע שלהם בשלושת השנים, ומצלצל לי פתאום הנכד שלי ואומר לי שנבחרתי להיות המשפיע שלו. מאוד התפעלתי, אפילו התרגשתי מהעניין הזה, ובאתי לאירוע הזה בלב מרומם במפקדת חיל האוויר בקריה. מסתבר שאליעזר שקדי התחיל את הנועל הזה לפני הרבה שנים, כאשר עמיקם נורקין היה המח"א הנוכחי, הוא היה המשפיע של עמיקם נורקין בקורס 138. ועכשיו זה היה קורס 183, באתי ושמחתי לראות שהנכד שלי ממשיך את אבא שלו וממשיך את המורשת של הידועה. לסיכום, רק תגיד לקהל המזינים, כמה שנים אתה ודינה זוגתך בפועל ביחד? עושה חשבון מהיר. כבר הרבה זמן לא עשיתי חשבון, אני רואה חשבון. תגיד. בוא נגיד 22 שנה של 2021-2, יש לנו 22 שנה, ומ-1968 או 9, מ-1968. 22 ועוד 32 זה 54 שנים. כן ירבו, עד 120. אוקיי, תודה רבה. בבקשה.